א', סטופ! קף. איך הגעת לקף? מה זה קף? הגעתי לקף. יאללה. סטופ! סטופ! מה, סיימת? תרימו את... יאללה, נו, דומם. דומם. קלמר. לא, זה בקוף. זה בקוף. וואלה. אפשר גם בקף. לא, אי אפשר בקף. לא. אוקיי, מקצוע. כנר. מה זה? קודם כל כנר זה לא... זה לא סוג של מקצוע, הוא כנר. אז טוב עכשיו מקצוע בכף, כותב. אחלה מקצוע, כותב. נכון. מקצוע אדיר. נכון? נכון? מה אתה עושה את הפרצוף הזה? מה? אוקיי, ויתרתי לך. שתיים אחרי זה. הוא ויתר לך, יאללה. א', תן לי לצרום, אתה יודע לאיפה אתה מכוון. דורון, תן לנו להפתיע. אתה לא יכול להתקע כל בבוטל. זה כאילו אתה מכוון כאילו לאותיות שנוח לך איתן. טכניקה שלנו. סטופ! חטא. חטא? איך שעתיים אתה בחטא? סטופ! תעצרו, סטופ! תעצרו! מקצוע? חלילן. חלילן חנווני. חפלאי. כולם לעצור. חפלאי, אחד שמארגן חפלות. מדהים. חפלאי? ברור. זה אחד המקצועות הפופולריים. יש תואר ראשון בחפלאות. אני מגדירים אותי בענף בארץ כמלך החפלות. אוקיי. אז מלך החפלות עובד עם חפלאי. כנר זה לא מקצוע. חפלאי זה מקצוע. חפלאי זה מקצוע. עצור. הלו, שלום. אני איתך. אפשר את החפלאי? תן לי את החפלאי. זה דוד החפלאי? מה קורה, אחי? יש לי מחר. מחר יש לי חפלה ברמלה. אתה נקרא זמר. עושה חפלות. אם ישאלו אותך מה המקצוע שלך, אתה זמר. זמר חפלאי. חפלאי זה מקצוע. אני איתך, אחי. ישראל הולכת לשם. עכשיו תגיד לי רגע. חפלאי זה מקצוע, כנר זה לא מקצוע. ועיר, מה כתבת עיר בחטא? עיר בחטא? חיריה. רגע, רשמת חיריה, אתה אמית. חיריה, דורון, אתה חיריה. בעיר? חיריה זה לא עיר. זה מה שרשמת? חיריה זה עיר. אני דורש לראות את זה, ברשותך. הנה, מה רשום? די, מה רשום? את האמת. רשום פה חיריה. הוא כתב חיריה. ואני דורש גם לקבל את זה. בוא נתן, בן אדם חרא. זו חוויה פרטית שלו, של החיים האורבניים בישראל. 100%. הוא לא אידיוט מושלם. למדתי להכיר את זה קצת. הוא לא אידיוט מושלם, הוא הכנה לאידיוט. הוא לא לגמרי אידיוט.